אנחנו יודעים שמי שעשה לנו ניסים במצרים מנהיג את העולם. אבל איך אפשר לדעת שהוא עילת כל העילות ויחיד, ושאין כל הנמצאים נמצאים אלא מהמיטה יימצאו? על השאלה הזאת יש שתי תשובות, שלוש תשובות. תשובה פילוסופית, תשובה נבואית ותשובה אמונית. התשובה הפילוסופית היא כזאת: במצרים הוא עשה ניסים. אם הוא עושה ניסים, הוא מנהיג את הטבע, הוא בא לבית על הטבע, הוא בא לבית על חוקי הטבע, הוא לא מוגבל לידי חוקי הטבע, הוא עושה מה שהוא רוצה. אז איך אפשר לדעת שהוא עילת כל העילות? כי אם יש עילות אחרות, סיבות אחרות שפועלות ביקום, אל אחר או כוחות טבע, אז הוא מוגבל. הוא מוגבל לידי כוחות הטבע. הוא סיבה, יש עוד סיבות, והם צריכים להסתדר יחד. אז הוא לא יכול לעשות ניסים, כי הסיבות האחרות קובעות. איזה סיבות אחרות? חוקי הטבע, מה שנקרא הסיבתיות, causality באנגלית. אז אם הוא, אבל הוא עילת כל העילות, כל חוקי הטבע, כיוון שהוא עילת כל חוקי הטבע, הוא יכול לעשות ניסים. אבל אם הוא לא עילת חוקי הטבע, אלא חוקי הטבע קיימים בלעדו, כמו שאומר אריסטו, שהוא לא עילת בפועל העילות, תמיד היה עולם, תמיד היה ריבונו, לא ריבונו, תמיד היה אל, הם קיימים במקביל קדמונים, קו-אקזיסטנציאליים, אז אין אפשרות לעשות ניסים. ולכן אריסטו כופר בניסים. איך יודעים מתוך כך שהוא יחיד? כי אם הוא לא יחיד, יש אל אחר, אז הוא לא כל יכול. האל אחר שם לו מקלות בגלגלים, לפעמים כן, לפעמים לא, תלוי אם האל האחר שבע רצון או לא שבע רצון במה שהוא עושה. אז יוצא שכל דבר הוא צריך לחשב מראש מה אומר האל האחר, אז הוא לא יכול לעשות ניסים. כגון להוציא אותם ממצרים, כל נס הוא צריך לתאם עם האל האחר. ושאין כל הנמצאים נמצאים אלא מהמיטת הימצאו, זה לשון הרמב״ם בתחילת הלכות יסודי התורה. הוא ממציא את כל הנמצאים כל רגע ורגע. זה לא נגר שעשה שולחן, הלך, והשולחן ממשיך. אלא הוא מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. בכל יום, בכל שעה, בכל דקה, בכל שנייה. מחדש, מחדש, מחדש. כמו שזה לא מספיק ללחוץ על המתג ויש חשמל, צריך שחשמל יזרום, יזרום, יזרום כל הזמן. אבל אם החשמל ייפסק, לא יודע, הפסקת חשמל, זה לא יעזור המתג. אז ריבונו של עולם, הוא מחיה את כל ההוויה, כל האדם, כל חוקי הטבע, כל רגע. כי אם אתה אומר שהוא לא מחיה את הכל, איך הוא יכול לעשות ניסים? הנגר, כל זמן שהוא מנגר, ברצונו מקצר, ברצונו מאריך וכולו,
אבל כשהוא גמר, והשולחן אצלי, אז מה? אז הוא כבר לא שולט על השולחן, כי הוא לא ממציא את השולחן כל רגע ורגע. אלא אם כן אני קונה משהו, ואני צריך, לא יודע מה, תמיכה. תמיכה בתוכנית המחשב. אם התמיכה נפסקת לרגע, איך קוראים לזה? אין אינטרנט, אז הכל נופל. הוא חייב מתחנת, לא יודע, אינטרנט, לשדר לי אינטרנט כל רגע ורגע. וכיוון שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות ניסים, סימן, שהוא שולט על הכל, כל רגע ורגע. לא כמו השולחן, אלא כמו האינטרנט. אלה ההוכחות הפילוסופיות שנמצאות באריכות במורה נבוכים וגם בהלכות יסודי התורה, בפרקים הראשונים, ועוד הרבה ספרים של רבותינו הראשונים. אבל איננו זקוקים לכך. הניסים נעשו במצרים לא כדי לדעת שהוא עילת כל העילות, ולא כדי לדעת שהוא יחיד, ולא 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 ולא. אומר הרמב"ם, הלכות יסודי התורה, פרק ח', למה נעשו הניסים? אלא מה אתה מציע? מה אתה מציע? אנחנו ליד קריעת ים סוף, סגורים משני הצדדים, סגורים פה, סגורים מכל הכיוונים, יש לך רעיון מבריק? אז זה נס. בלי נס, נכון? אבל יש ים, בקיץ הים. כן, אבל זה לא עוזר, גם המצרים סגר את הים. הוריד מן, אלא מה אתה מציע? מה נאכל במדבר? פשוט מאוד. ניקח אספקה. אספקה לשלושה מיליון אנשים. רק להעלות את האספקה הזאת. ייקח דור שלם. מה צריך לאכול משהו? הוריד את המן. אבל יבוא האויב, יתקפו אותנו, יהרגו אותנו, והנה רגע, ענני הכבוד. וכן הלאה, צריך לצאת ממצרים. אז איך נצא? נגיד, מלך מצרים, סליחה בבקשה, אנחנו הולכים. זה מה שאמרנו, אמר לא. אלא שכנענו אותו. מכה, ועוד מכה, ועוד מכה, ועוד מכה. בסוף שוכנע. רואי, צריך רק לדעת איך מדברים איתו. מכה הכי קשה, מכת בכורות, מה יר, תלכו, תלכו, תלכו. כמובן, את המצרים זה שכנע. ולמה? כי המצרים מאמינים דברים כאלה. אותנו זה לא לגמרי שכנע, אומר הרמב״ם. מי שמאמין בגלל נס, יש בליבו ספקות. אולי זה כישוף. כי אתה רואה, הוא הפך את המטה לנחש. גם המחשבים עברו מטה לנחש, אבל המטה שלנו הרי כל המטים. אז משה רבנו הוא נחש, הוא מחשף על, אבל הוא מחשף. אולי את קריאת ים סוף זה כישוף, אולי זה טבע, זה טבע. מובא שזה מחלוקת בין כהני און במצרים וכהני מו"פ. אלה אמרו, זה נס. אלה אמרו, לא נכון, לא נכון. זה תופעה טבעית. כמובן, הם לא צודקים. כי אם זה תופעה טבעית, איפה השם עשה את זה מול בעל צפון? אז הם לא יודעים את התופעות הטבעיות? נו, באמת. ודאי ידעו. מחשבי מצרים ניבו שהנילוס עולה. הרי שם תלויים בנילוס. איך ניבו? עשו מהנילוס למטה תעלה שבוקעת במקדש. כלים שבולים, שלובים. כשהנילוס עולה, המים עלו מאחור הזה, הודיעו וחנדיבי לגל תפתעה. הנילוס עולה, רצו לנילוס, זה נילוס עולה. כלים שלובים, פשוט מאוד. איך אתה יודע?
והארכיאולוגים ישנים כל הזמן, לא מצאו כל זה. אלא למה האמנו? כי השם דיבר אלינו, אומר הרמב״ם. אנוכי השם אלוקיך. השם דיבר אלינו. כל הספקות נופלים. וכשאנחנו לא מבינים מה זה השם דיבר אלינו. במיוחד, לא דיבר אלינו כמו שהוא מדבר לנביאים, אלא דיבר אלינו כמו שהוא מדבר אל משה רבינו. כלומר, לשנייה, כל כלל ישראל התעלה לא רק למדרגת נביאים, אלא למדרגת משה רבינו. פנים אל פנים. נביא, כשהשם ידבר אליו, זה כמו ברק. עיין מורה נבוכים בהקדמה, תורת הברקים. ברק מכה אותו. מה קורה לאדם שברק מכה אותו? נופל על הרצפה. גם הנביא נופל על הרצפה. הודי נפח עליי למשחית. אומר הרמב״ם, מתמוטט, מתגוגג, נופל על הרצפה. אז אם נביא נופל על הרצפה, אז הוא היה איתנו? אנחנו, אומרים החז"ל, מתנו. היינו מתים לגמרי מלשמוע דבר השם. טוב, אמרה התורה, התפללה, קמנו לתחייה. אבל מתנו. וכשהשם אמר, עשרת הדיברות, אפילו לא, שתי הדיברות, שיטות בראשונה, דיברה ראשונה, אפילו לא דיברה ראשונה, מילה אחת, אנוכי. כשהוא אמר אנוכי, הברק הזה הבריק, ואמר שהוא מנהיג את כל העולם, והוא עילה את כל העילות, והוא יחיד, ואין כל האנשים, וכל עשרת הדיברות נכללו במילה אנוכי, וכל תרי"ג מצוות, וכל השיטות, רבנן, הכל הכל, וכל הניסים, וכל הטבע, כשהוא אמר את המילה אנוכי. מי שיש לו הספר, לא זוכר מה הספר, עברי במתן תורה, הילד הזה מספר, הוא היה נוחר בנחן תורה, איך הוא התעלף, איך הוא התמוטט, איך הוא התפרק לרסיסים. ואתה מאמין לילד הזה? לא, הוא קרא מדרשים. אם כן, אחרי כל זה, כל הספקות נופלים, הכל נופל. פילוסופית, נבואית, אמונית. לא צריך נבואה בכלל. כל אדם מלא אמונה בשם. שהוא אחד ואין שני, למשילו, להכבירה, בלי ראשית, בלי אחדית, לא עוזב משרה, ממציא כל הנמצאים. איך הוא יודע כל אדם? כי יש שגריר אלוקי באדם, הנשמה. הנשמה היא חלק אלוקה ממעל. יוב. בעל התניא מוסיף, חלק אלוקה ממעל, ממש. שלא תגיד זה מליצה. ממש חלק אלוקה ממעל. אדם לא צריך לחפש רחוק. זה נמצא בתוכו. בתוכו. באופן טבעי, נורמלי. טבעי, יותר מכל טבעי. כל זה ברור. אז אם זה ככה, אז למה הייתי צריך מתן תורה וכל זה? הרי זה טבעי. אבל אפשר לקלקל. היינו מקולקלים. יצאנו ממצרים. יש להם תת שערי טומאה. קריאת ים סוף אמר מלאך מצרים, אלו עבדי עבודה זרה ואלו עבדי עבודה זרה. היינו מקולקלים לגמרי. חוץ מארבע דברים שלא שינו את עצמם, לא שינו את לשונם וכולו וכולו. היה צריך הרבה זמן עד שנתרומם. הרמב״ם מסביר את זה באיגרת תחיית המתים. היינו נפולים לגמרי. השריר. נס, מתן תורה וכולו, וגם אחרי נס מתן תורה, שוב נפלנו חטא העגל. אז כל הנס הזה לא שכנע אותנו. איך אמר חתם סופר במליצה? מין במינו אינו בטל אפילו באלף. מין כופר במינו שתקוע בכפרנותו, אפילו באלף הוכחות. לא בטל, הוא נשאר. זה לא יעזור, הוא תקוע. אדם תקוע בהרגלים, הרגלים של מאות שנים, אלפי שנים. אז מה שיש בטבע בפנים,
נאטם, נסגר, התקלקל, והיה צריך נס, כמו גדעון, אם זה רטוב, אם זה כן רטוב, לא רטוב. חלשים באמונה, מובא ברוב, אין היה ברכות. יוד, זה לא מעלה שצר ניסים כדי לשכנע אותך, זה מעלה בלי ניסים. ילד קטן הוא מלא אמונה, אולי הוא לא יודע לבטא את כל המילים האלה, הוא ממציא את כל האמצעים, כל האמצעים, אז זה בגלל טוב וכו', ודאי הוא לא מבין, זה סינית בשבילו. אבל כשהוא אומר, השם, כל זה בפנים. אחר כך הוא צריך ללמוד, להעמיק, לברר, לפרט, לפרט מה שיש. אמונה זה לא להכניס מה שאין, אלא לגלות מה שיש. אבל אם קלקלו את הילד, אז זה כבר עבודה קשה, לגלות מה שיש. איך עושים את זה? ספר הכוזרי. לא להכניס מה שאין על ידי הוכחות, אלא לגלות מה שיש. כמו ספר הכוזרי. אנחנו לא שואלים הוכחות. הרמב״ם הרבה הוכחות, כי אנשים בדורו הם היו צריכים הוכחות, מה צריך לדבר כל אחד מה שהוא צריך. אבל הוא אומר אפילו בתורה כתוב, אם לא תשמור מצוות תחטוף מכות. אבל פה הרמים לא אומרים את זה, התקדמנו קצת מאז, בסדר. אז צריך לעזור לגלות מה שיש. מאיזה גיל? מגיל הגן. זה שהמציא את הגנים. גרמני. שרובל. בעברית שרבל. בגרמנית שרובל. שרובל. הוא המציא את הגנים. למה צריך גן? זה אסכולה פילוסופית. טבעית. קומניוס, רוסו, שרובל, פסטלוזי, מונטסורי, לגלות מה שיש. אמר שרובל, גן הילדים זה לגלות את האלוקי שבילד. בשביל גרמני, לא רע, זה הרגות בשביל גרמני. לא כל הגרמנים נאצים. והוא בנה את הגן ואת ההתעסקות בגן בצורה כזאת. אחר כך זה נפל על ידי תלמידיו בגלל אילוצים. האמהות צריכות גן כדי לשמח את הפוץ שלו תוכלו ללכת לעבוד, וגם צריך גן כדי להכשיר את הילד שיוכל ללמוד בכיתה א'. זה לא שכפרו במה שאמר שרובל, אבל אין ברירה. זה לגלות את האלוקי שבילד. כמובן, לא מגלים את האלוקי שבילד, ודידי שאומרים לו, הנה, כך, תשמע ילד, כל הנמצאים לא נמצאים, זה הוא לא מבין כלום. צריך דרכים מתאימות לילדים. כמו שבגן משתדלים, מתאמצים. אז זה נמצא באדם. אבל אם זה יתלכלך, יתקלקל, צריך גילוי נבואי. ויש אנשים גילוי נבואי, לא מדבר אליהם. אז צריך הוכחות. הוכחות, נבואה, טבעיות. כשהשם אמר אנוכי, כולנו התעלפנו, לא רק שהתעלפנו, מתנו. הפילוסוף, פסקל, שהיה פילוסוף דתי, אבל יום אחד הוא נעשה סופר דתי. הוא עבר על גשר, ופתאום ברק רוחני. דפק בתוכו. יכול להיות. עיין מאמר מחשבות בעקבי הצון, שגם גוי יכול להיות לו הברקה של רוח הקודש. תנא דבליהו, מעיד אני עלי שמיים והארץ, רוח הקודש שורה על כל אדם לפי מעשיו, בין ישראל ונוכרי, בין איש לנישה ובין אבן בין שפחה. אש, לא יודעים מה היה. הפכנו לאדם אחר. רשם את זה על קלף, תפר בתוך המעיל, לפני.
אחרי שהוא מת, פתחו את הקלף, אש, אור, אנוכי, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. איפה זה כתוב? בספר הכוזרי. זה לא כתוב באף מקום. אז יש שלוש אפשרויות. או שהוא למד ספר הכוזרי, לתרגום, לא יודע איזה תרגום. או שמי שלמד ספר הכוזרי אמר לו, או שהוא קיבל מאותו מקור שספר הכוזרי קיבל. אבל באמת זה לא מעניין אותי, יש לנו בעיות אחרות בישיבה, וזה וזה. בקיצור, אז גם הייתה לו הברקה. אש, וזה. הברקת אמת. אף על פי שרוב החוויות הדתיות, religious experience של הגויים, זה מחלת נפש. זה סתם מחלת נפש. ויליאם ג'יימס, הפילוסוף, הפסיכולוג האמריקאי החשוב, ספר, The Religious Experience, תרגום, החוויה הדתית לסוגיה, מנתח את כל החוויות הדתיות של כל הדתות, כולם חולי נפש. ומה עם עם ישראל? יש שתי שורות על עם ישראל. זה לא ככה. יש לנו הסכומה וויליאם ג'יימס. זה הכל. מחלות נפש. אבל יכול להיות לפעמים שלא, כמו פסקל, זה לא... הבנו תשובה לשאלה הזאת עד כאן היום.